ספר במדבר פרשת מטות. פרשת השבוע שלנו היא הפרשה האחרונה בספר במדבר. בורא עולם בוחר לסיים את ספר במדבר עם מסר חזק של אחדות ונפרדות. בפרשה שלנו, בפרק האחרון של ספר במדבר, בורא עולם נותן הוראה מחד שבנות צלופחד זכו לקבל נחלה למרות שאין להם אבא, אבא שלהם נפטר. לעומת זאת, בורא עולם נותן בסוף ספר במדבר הוראה מפורשת לבנות צלופחד להתחתן רק עם גברים מאותו השבט שלהם, וזאת על מנת לשמור על הנחלה, שהנחלה לא תתערבב בין השבטים. מה אנחנו לומדים מזה? מאחד, שלכל אדם יש נפרדות בעולם הזה, ויש חשיבות לבורא עולם, שלכל אדם יש מסע מיוחד שהוא שלו, והמסע שלו הוא רק שלו, והוא לא קשור לאף אחד בבני ישראל. בנות צלופחד מקבלות נחלה, זה המסע שלהם, וצריך לשמור עליהם. אבל אם מסתכלים בפסוק, בורא עולם כותב כך בפרשה, כי איש בנחלתו ידבקו, זאת אומרת, כל אחד צריך לדבוק בנחלה שלו, במסע שלו, אבל סוף הפסוק מדבר בלשון רבים, מטות בני ישראל. כי איש בנחלתו ידבקו, מטות בני ישראל. מטות מלשון רבים. מחד, כל אחד צריך לשמור על הנחלה שלו. בנות צלופחד לא צריכות להתחתן עם גברים משבט אחר. מצד שני, האחדות שלהם תלויה בזה שהמטות, כל השבטים, מטה זה שבט, כל השבטים ידבקו ביחד ויהיו באחדות. מסורת אחת בתוכנית 12 הצעדים אומרת, טובתנו המשותפת, האחדות של הקיום של עמיס, של הקבוצה, טובתנו המשותפת קודמת, החלמה אישית תלויה באחדות הקבוצה. אף אחד לא יוכל לממש את ההחלמה שלו, את המסע שלו, אם לא תהיה אחדות בקבוצה. כל אחד בא לקבוצות על מנת להחלים את עצמו. כל אחד בא לעולם הזה על מנת לעבור 42 מסעות, על מנת להגיע לנחלה ולהגיע לעולם הבא. אבל צריך לזכור שאי אפשר לעבור את המסעות, אי אפשר רק להידבק למסע שלנו בלי להיות מאוחדים, ולכן בורא עולם מסיים את ספר במדבר במסר קשוח של אחדות ונפרדות. מחד, כל אחד ידבק למסע שלו, להחלמה האישית שלו, כל אחד יש לו החלמה אחרת בעולם הזה, ומצד שני, אחדות הקבוצה, בלי האחדות הזה, לא ניתן להחלים. אפשר לקחת את זה לרמת המקרו, לעם ישראל, אחדות, כמו שדיברנו שבוע שעבר, אחדות בין דתיים לחילונים, בין חרדים לכיפה סרוגה, בין חב"ד לכל מיני מגזרים, ואפשר גם לקחת את זה, ואני בוחרת לקחת את זה, לבית, לעולם האישי. באה פרשת השבוע ואומרת, תשמרו על האחדות שבבית. כאימא לחמישה ילדים בחסדי השם, יש לי הכל, יש לי ילדים שומרי תורה ומצוות, ויש לי ילדים צדיקים שבארוחת שבת בוחרים לא לשבת בשולחן. אחדות הקבוצה זה לדעת מחד, לדעת מה הצביון שאני רוצה לתת לבית, מצד שני לקבל כל אחד כפי שהוא, לכל אחד יש את המסע שלו, את העולם שלו, ומי אנחנו כאימא וכהורה לשפוט בחירה של ילד. אז אני מאחלת לכולנו שנזכור את הסיומת של ספר במדבר, לחיות באחדות ולתת לכל אחד בבית להיות עם הצביון שלו, עם המסע שלו, ולשמור כהורים וכאנשים בעם ישראל על אחדות הקבוצה, על אחדות המשפחה. אוהבת אתכם מאוד, אפרת.